חברות וחברים, שלום, תודה שהצטרפתם אליי, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית, 25 בדצמבר 2015, איזה יום, יש לנו היום מלא מלא אנרגיה, מלא ברגש. אבל לעומת היומיים האחרונים כבר במובן החיובי של המילה. קודם כל יש לנו ירח מלא היום בשמיים, ירח מלא בסרטן. תזכרו שסרטן הוא המזל הכי רגיש מבין המזלות, יש משהו מאוד נוסטלגי. שמאוד צריך את התחושה הביתית, החמימה, המוכרת בסרטן. ובאמת אם אנחנו רוצים להוציא מהיום הזה ומהערב הזה את המיטב, חשובה מאוד החברה שאנחנו מחזיקים. תהיו עם אנשים שנוח לכם איתם היום. תהיו עם אנשים מוכרים, תהיו עם אנשים שאתם אוהבים. קודם כל, התקשורת שלנו יכולה לעבוד יופי היום, יש משולש יפה בשמיים. בין מרקורי ליופיטר, ככה שבאמת אנחנו יכולים להוציא דברים מעצמנו ולהוציא אותם להיות טובים יותר ממה שאנחנו רגילים להיות, יותר חכמים ממה שאנחנו רגילים להיות. באמת הידע יכול לפתוח דלתות גם אצל אנשים אחרים מצדנו וגם מצד אנשים אחרים אלינו. כלומר אנחנו יכולים ללמוד היום המון. ידע יכול להיות מועבר יפה. מלבד זאת, אנחנו היום סוף כל סוף, משהו שאני חיכיתי לו הרבה באופן אישי, כמי שאורנוס הוא שולט במפה שלו, אז אורנוס שולט במפה שלי, וסוף כל סוף, אחרי תקופה די ארוכה, אורנוס מתחיל לנוע בצורה רגילה היום, הוא יוצא מרטרו, הוא עדיין מתמהמה, אבל בימים הקרובים אנחנו ממש יכולים להרגיש כאילו אבן עגולה מעל ליבנו. כאילו הדברים חוזרים למהלך הרבה יותר תקין ממה שהם היו. במיוחד דברים שקשורים לטכנולוגיה, דברים שקשורים למדע ודברים שקשורים למקום האינדיבידואליסטי שלנו. לאיך שאנחנו מרגישים כאינדיבידואלים בתוך החברה. אז הרבה מזה מתחיל ליפול למקום ומן הסתם גם המקום שלנו באופן חברתי הופך להיות יותר מוכר, יותר מובן. ויותר סטבילי. מה עוד אני יכול להגיד לכם על היום הזה? קודם כל צאו החוצה, תראו את הירח בלילה, הירח היפהפה, תשתמשו ברגע שלכם היום, תשתמשו באינטואיציה שלכם היום, תתחברו לצדדים הנשיים שבכם היום, תהיו רכים ותקבלו את היום הזה בגדול ובטוב. ואם אתם צריכות או צריכים להיות קשים היום ויותר להתרכז בצדדים הזכריים, תזכרו שגם שם גישה רכה יותר תביא אתכם יותר רחוק מגישה נוקשת. תודה שהקשבתם, תהנו, נתראה מחר, להתראות.